תודה רבה על ההקשבה, ושיהיה יום מקסים. מהממת. טוב, סיגלי העבירה סדנה לקבוצה שלנו, שזה היה גם ערב חברתי, אבל זה היה בעיקר ערב מלמד, ופשוט מדהים לראות איך בניתוח של תציירו מנדלה ותגידו לי מספרים וכן הלאה, היא דייקה כל אחד ואחד בדיוק מה החסמים שלו, באיזה שנה הוא נמצא וכן הלאה. בקיצור, שווה להכיר, לעשות אחד על אחד, ובעיקר לבוא לאבחון שלה, כי הוא פשוט מדויק והוא פרקטי. זה לא איזה משהו כזה באוויר, אלא ממש מוציא אותך לעשייה, אחד לאחד, מה אתה צריך לעשות. אז גם הייתי באותו מפגש שקובי דיבר עליו, שהיה סדנה משולבת גם של צבעים, גם של מספרים, וזו הייתה חוויה מלמדת ומשמעותית, וסיגלי מהאנרגיות שלה עושה את זה באמת לחוויה כיפית במיוחד. מעבר לזה זכיתי בשעת אבחון איתה, הושיבה אותי לעבוד בבית, לצבוע מנדלה, ומה שהיא הוציאה מהמנדלה הזאת. גם אני הייתי אצלה באבחון, ואני יכולה להגיד שהחוויה מתחילה עוד בשיחת הטלפון, ואז אתם מקבלים כמו מנדלה כזאת, לצבוע, כאילו אתה מתחיל את החוויה ואת הבוסט האנרגטי. אני הרגשתי, אם אני בוסטרית לצעירים, אני הרגשתי שהגעתי לאבחון אצלה וקיבלתי בוסט לחיים. עשיתי גם לי וגם לבן שלי אבחון משולב עם מספרים וצבעים. סיגלי כל כך מדויקת ומרתקת, אני ישבתי מרותקת, יצאתי עם כל כך הרבה תובנות. המקצועיות שלה, זה שהיא באה עם 30 שנה ותק של ליצור עסקים, לייצר דברים, וואו, תקשיבו, זה מטורף.